ניר עם את האוזניה. בוא. מצוין ככה, מצוין ככה, עזוב, תשאיר לי. אני מוכן. אהלן, אהלן חברים, 1500 ירוקים הגיעו לכאן ללוות את הפועל כפר סבא, בתקווה שבסיום המשחק בסביבות השעה 8:55 בערב תהיה לנו פה עולה. אפולה כמובן, אני מבין את האוהדים, התבאסו לאללה מהשבועות האחרונים, לא פקטור לעלייה. הפועל כפר סבא תלויה בעצמה, ניצחון יולה. בואו נראה את ההרכבים. הפועל אפולה מארחת, שקט מחמני בשער, שחקני ההגנה, ערן עזרת, נועם גמון, ג'יזי דורבור ואורי צעדון בקישור, נטלל גולדמן, נפיק כהן ואדריאן רוטשט, בהתקפה דני גרופר, גל קעטבי ודור כוכב. אפולה תשחק בכחול. הפועל כפר סבא כמובן בירוק עם איתמר ישראלי בשער, שחקני ההגנה גל פורט, טל מחלוף, יבגני ברכמן וחיים יצרין, בקישור קווין ריינשטיין, תומר ססונקר ועומרי שקל, ובהתקפה פאדי זידן, בנג'מין קוקו ועומר פדידה. הנה ביתה הראשונה לשער, אבל הרחק מעל המשקוף של ריינשטיין. אנחנו 30 שניות מהפתיחה, בוני. תסריט כזה, קשה היה לנו לחשוב בתחילת העונה. אופיר חיים מאמן הפועל אפולה, רוצה לעלות עם הפועל אפולה, עובר להפועל תל אביב, אחר כך החבר שלו, עוזרו, איגל אנטבי, מקבל את הפולה, והיום השניים כאן, האחד מול השני. כמובן, כמובן, אופיר חיים רוצה לנצח את איגל אנטבי, אבל אני כבר אומר כמה פעמים, במשחק מהסוג הזה, למאמנים אין הרבה מה לעשות. בוא נראה עכשיו את צעדון. הנה ההתקפה, מניסיון של רוטשט להכניס כדור ויוצאת כפר סבא קדימה. תמשיכו בסבב שלכם, אנחנו 0-0 דקה מהפתיחה, כאן אפולה. Thank you.
כדור טוב לכוכב, מה יעשה כוכב? הנה כדור הרוחב, לא מגיע כעטבי, הרחקה פעם אחת. הנה ההזדמנות של הפולה, הנה ההזדמנות של הפולה בתוך הרחבה, בעיטה חלשה מדי. שוב גולדמן, הכדור מגיע לתור כוכב בצד ימין. תור כוכב לוקח לרגל שמאל, מוציא החוצה. אפי כהן, אפי כהן, עכשיו מוסר. הנה הבעיטה על הרשת החיצונית, דני גרופר. התקפה ראשונה מסוכנת לזכותה של הפולה. תודה. תודה בוני, אנחנו כמעט 5 דקות מן הפתיחה, התקפה הראשונה מסוכמנת, כמעט שער להפולה שבה היו אחראים כל שחקני ההתקפה, דור כוכב, קעתה, בירוצ'ט, בסיומה של ההתקפה דני גרופר בועט מקרוב לרשת החיצונית, כפר סבא ניצלת. אם אנחנו מדברים על שינויים בהרכב, שינוי מאוד משמעותי בשער של הפולה, כאשר רון שושן פצוע ועומד במקומו היום בשער שקט נחמני, מהעבר השני זידן, פאדי זידן, מועדף על פני אוניקאצ'י בהתקפת כפר סבא. הנה ההזדמנות עכשיו, בנג'מין קוקו, עליו איזי דורבור, עדיין אוניקאצ'י ישב, זה היה כמובן בנג'מין קוקו, ו... חוטף לו את הכדור הבלם דיזיפורק דורבור, יוצא קדימה, מוסר את הכדור שמאלה לגרופר, והשופט הוא היום עידן לייבה, שופט ליגת העל, אומר אין עבירה לזכות. עידן דוד על הספסל. להגיד לך שהם נינוחים? ממש לא, אבל אני לא יכול עדיין לקבוע אם הלחץ פה הוא גדול אחרי 6 דקות של כדורגל, אבל אמרנו לכם שאם הייתה התקפה מסוכנת עד עכשיו כמעט כי נכבש בשער, זה דווקא של הפועל הפולה. בינתיים הפועל כפר סבא לא בעניינים, אבל אתה יודע, משחקים מהסוג הזה בוני, שהדקות עוברות נכנסים לעניינים, אני בטוח שהם עלו למגרש עם לחץ בלתי רגיל, שעה ארוכה אוהדי הפועל כפר סבא מעודדים פה כל שחקן ושחקן. עכשיו אנחנו רואים את יגאל אנטבי. הנה כוכב, הנה כוכב ברגל שמאל, חוץ קובע. אני חייב לומר לכם שהמשחק הראשון של יגאל אנטבי באפולה אחרי שהחליף את אופיר חיים שהלך להפועל תל אביב היה בראשון לציון. אני הייתי אז במשחק הזה חברים, ואופיר חיים כמאמן הפועל תל אביב שמתכונן למשחק הראשון שלו נגד מכבי נתניה מגיע לחדר הלבשה לבקשתו של אנטבי, והוא יושב על, בחדר הלבשה עם השחקנים לפני המשחק בראשון לציון. אופיר אמר לי אז, אני הייתי חייב לעזור ליגאל במשחק הראשון שלו, תראו את התסריט, איפה הם היום ואיפה הם היו אז, פשוט לא יאמן אם יגאל אנטבי ימנע מאופיר חיים את העלייה. ברור. ה
אין נבדל, אין נבדל, אין נבדל, פדידה מול השוער, אין נבדל, הכדור רוחב לא, איזה טעות של פדידה, איזה טעות של פדידה, פדידה היה חייב לתלוב ליבות לשער, הוא בא מאחורה, הרג את תרגיל הנבדל של הפולה, הגיע מול השוער באמצע, גם לא הצידה, וניסה לפרגן לבנג'מין קוקו, טעות איומה. בענק, בענק, היה צריך לבחור פינה. זאת טעות איומה של פדידה שיכולה לעלות להם ביוקר, אנחנו בדקה התשיעית, פדידה היה חייב לראות פס לאחת הפינות ולקבוע 1-0 לכפר סבא, וכמו שבוני אומר, היה משחרר אותם. לא, לא, מה שאתה אומר, הקלות הזאת, הם פשוט שברו את תרגיל הנבדל, יצאו קדימה אפולה והכדור עומק היה לפדידה. אין מה לומר, דקות ראשונות אם אתה מוביל במשחק הזה, אתה משחרר את כל הלחץ מהקהל, מהמאמן, מהשחקנים במיוחד. פדידה דווקא הוא נחשב לאחד המנוסים והטובים בכפר סבא, אני לא חושב שבפעם הזאת הוא היה צריך לפרגן, פס לפינה פדידה, השוער לא היה יכול לקחת את זה, זה היה 1-0 לכפר סבא. בוודאי נשים לב אליו. כאן די ותיק ומנוסה, בטח בליגה הלאומית שלנו. בואו נצטרף עכשיו להתקפה של הפולה. טעות. חוטף ססונקר, מוסר לפדידה. פדידה מסתובב, רוצה לשחקן חופשי, יש לנו כדור חוץ. רמי בן יצחק קובע לי. מה יעשה ריינשטיין? הולך לבד, עדיין ריינשטיין. עליו אפי כהן, הוא מצליח להוציא כדור לעברו של פדידה. פדידה מוציא רוחה, פדידה בועט, לא! עומרי שקל בועט, הכדור פוגע באחד השחקנים של הפולה ויוצא לקרן. קרן נכפר סבא, אנחנו בתוך הדקה ה-12, פדידה עם הכדור. כפר סבא בדקות טובות. הנה פדידה מעלה, הנה הנגיחה! אבל רחוקה מדי, גולדמן מרחיק לא מדויק, יצרין, יצרין, מחלוף, שמאלה לפדידה, פדידה מעלה, פדידה מעלה! יציאה של השוער, השמטה, ויש לנו קרן לזכותה של הפולה, אוי זה היה מסוכן, שקט נחמני, ברח לו הכדור מהידיים. של פדידה. פדידה עם הקרן, בתוך הדקה 13, ניסיון נגיחה, לא, רוצ'ט מרחיק.
טוב לפדידה. טוב מאוד. עדיין בנג'מין קוקו, פדידה. ריינשטיין, 35 מטרים מן השאר, מוסר לשקל. שקל בועט מעל השאר. צעדון יוצא קדימה, צעדון ימינה לכוכב לא טוב, דור כוכב ויש לנו מפתר. עשרה דקות, משחק מצד לצד, אני לא מקנה בשוער המחליף של הפולה שקד נחמני שביציאה הראשונה שלו לכדור גובה הוא שמט את הכדור ולפי דעתי זה יכול להיות חייבים שהוא יתפוס עוד כדור אחד כי היציאה שלו לכיוון החלוץ של כפר סבא בנג'מין קוקו הייתה לא טובה והכדור עכשיו כדור קרן בתוך הדקה 18, מספר 18 זה פדידה בוני, אני אין לי פרו ואני יכול לאמן, עזוב אותך מהפרו הנה כדור רק שנייה, שנייה. אני מסכים איתך, אבל אתה יודע למה אני הולך? אני כמובן אמרתי את זה בצחוק. אני אומר ככה. לא, אני אסביר לך למה אני מתכוון.
אני אגיד לך. שוצה פאדי. לא, גם... חס וחלילה, לא רציתי לומר את זה, אבל אני היום, היום היינו בתוכנית הרדיו עם רז, ודיברנו על העניין הזה של הפרו, ומה מסתבר, בוני, שאנחנו בשנים האחרונות, המאמנים שלנו פה כל כך לא טובים, כל כך פחדנים, כל כך מפחדים לעלות שחקנים, משחקים הגנתי מהפחד על המשרז. כל הפרו מקבל פה תמונה ממש לא מדויקת. אף אחד לא יהיה גרלדיולה, בוא נגיד ככה. אבל לפחות תתקדמו לכיוון בחר, אבוקסיס ו... אתה יודע רק שנייה להגיד לך מילה אחת, אתה יודע מה תעודת הפרו הכי טובה שיכולה להיות? אני אגיד לך את האמת, ללכת לראות במשך מספר חודשים את העבודה של אבוקסיס, טראפיץ' וברק בחר. אני בכוונה לא אומר איביץ', אני רוצה את מאמן ישראלי. כדור טוב שמאלה לבו של קרופר, פורט, קרופר חוטף, קרופר, האם יש לנו נבדל? אין! אין נבדל ואין כדור עונשין מ-11 מטרים. עידן לייבה, איזה פריצה מהירה מאוד של קרופר, חודר לתוך הרחבה. עוד... גם אני חייב לראות את זה בינתיים, אין נבדל! בנג'מין קוקו, בוא נראה את בנג'מין קוקו צד ימין, הנה הוא בועט לרשת החיצונית. חבר'ה, תסתכלו לי בבקשה בהילוך החוזר אם הייתה עבירה. הנה. פנדל! יש פה פנדל. פנדל, פנדל. פנדל של יבגני ברקמן. כוכב, כוכב מקפיץ כדור לקעטבי בתוך הרחבה, קרן לזכותה של אפולה. בואו נראה את הקרן של דור כוכב, חברים, הרבה שחקנים של אפולה בתוך הרחבה, גם ירוקים של כפר סבא, גם אפולה בכחול. הנה הכדור עכשיו של דור כוכב, עולה, הנה ניסיון נגיחה בעיטה על הרשת! 1-0 אפולה! אנחנו בדקה 23, דני קרופר, שער אדיר! שער אדיר של דני קרופר! צודק רז, רז אתה צודק, פדידה עכשיו צריך לזכור מה היה פה בדקה השמינית, אבל שימו לב לביצוע של קרופר, זה לא ביצוע רגיל, הוא שלח את החיצון ו-
והכדור שלו ננעץ טוב ברגל ונכנס לחיבורים של השוער איתמר ישראלי. שער יפהפה של גרופר, דני גרופר עושה זאת בדקה 23, מאמן כאן את כפר סבא, שימו לב ממול הקהל הירוק, איך הוא תופס את הראש כלא מאמין, 1-0 לכפר סבא, דני גרופר בדקה 23, פשוט מדהים. וואי, וואי, וואי. אסי, תן לנו את שני המאמנים, גם את יגאל אנטבי וגם את אופיר חיים, וואי, וואי, שני החברים האלה עכשיו. די, אל תגיד לי את זה, אל תגיד לי את זה, אני... למה? כמה הפרש בין כפר סבא לנצרת עילית? כפר סבא עולה, כפר סבא עולה, רז. רק ניצחון, יש שתיים הפרש. אם כפר סבא מפסידה ונצרת עילית תיקו, כפר סבא עולה. בוא נראה את קעטבי. יפה מאוד, הפועל כפר סבא יוצאת קדימה עם שקל. לא מדויק.
כן, אנחנו בדקה 29, כדור חופשי לאפולה, גם דור כוכב, גם רוטשט, מי לוקח את הכדור? רק שניים בחומה, 28 מטרים מן השאר, כוכב מעלה, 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 דור בור בועט, 2-0! 2-0 לאפולה! קטבי בדקה 29! אלם מוחלט, כפר סבא לא הגיע לאפולה, זה לא יאמן! בתוך 6 דקות 0-2, גם קרופר, גם קעטבי בתוך הרחבה, טיילת של בלמי הפועל כפר סבא, פעמיים מול השוער, 2-0 אפולה, שיקום אחד במדינה שחשב שבדקה 29 נהיה עם 2-0 באפולה. לא גמור, לא גמור. אין נבדל, אין נבדל, הנה כדור הרוחב. טוב מאוד, טוב מאוד, שקל. פורט, פורט מעלה את הכדור. קרן לזכותה של כפר סבא, אם היא חוזרת למשחק, אנחנו בדקה 32. פדידה ליד כדור הקרן, נכנסנו לדקה 33. האם כפר סבא יכולה בעזרת הקרן לעשות משהו? הנה הכדור עולה, לא מספיק טוב. שקל עם כדור הקרן, שחקנים רבים בתוך הרחבה משתי הקבוצות, בוא נראה את הקרן של שקל. דקה 33, שקל, הנה הוא מעלה, הנה הנגיחה, לא מספיק טובה. פדידה מגיע, קרן לכפר סבא. זיידן לבד, זיידן לבד, מה יעשה זיידן? אם הוא כדור רוחב, לא מספיק טוב. Hey!
פדידה, פדידה, פדידה לזיידן, זיידן כדור רוחב, לא, עדיין לא, הנה עכשיו מוציא את הכדור ל... איזה טעות של זיידן. מצוין לעברו של פדידה, נבדל. הנה הקרן שלו, הנה הניסיון נגיחה, יש לנו קרן נוספת לכפר סבא, היא צוברת קרנות בזו אחר זו, אבל פדידה לא מצליח לשים את הכדור על ראש של שחקן של כפר סבא, אנחנו סוגרים 38 דקות, 2-0 לאפולה, מי היה מאמין? הנה שוב פדידה מעלה את הכדור, ניסיון נגיחה אחד מעל השאר! זו הייתה הזדמנות של ברקמן, סוף סוף שחקן של כפר סבא, עולה מעל שחקן של אפולה נוגח, אבל זה מעל המשקוף. חברים יקרים, מה שלא יהיה, אנחנו 2019, לא לדבר על ספורטיביות, הפועל אפולה מראה לנו את זה פה, שחור על גבי לבן, אין בכלל מה לומר. אנטבי, בטח, אנטבי הולך לו באזור הטכני, מי שאחרי ה-2-0 יתיישב זה אופיר חיים. לא, אופיר חיים מתיישב, אופיר חיים מתיישב, מתיישב.
ממש. חבר'ה, אל תשכחו דבר אחד, הפועל כפר סבא בשלב הזה היא בליגת העל, הנה ההזדמנות עכשיו שפדידה, אם הוא מגיע חזק מדי. ואני רק רוצה להגיד למיכאל וינצנט, בן אדם שאני מאוד מאוד אוהב, מיכאל, תקשיב, אני שידרתי בחיי כל כך הרבה אליפויות, ירידות, עליות, אני ממש מפרגן לך היום לשדר עלייה, לא שאני... לא, לא, אני אומר, אני לא בעד אף קבוצה, אבל אני ממש מפרגן לו. זידן בתוך הרחבה, זידן כדור רוחב, לא, כמעט שער עצמי. איזה טעות, איזה טעות, ועוד טעות. איבוד כדור של גולדמן, זה מסוכן, הפועל כפר סבא חוטפת, זידן, מאבד. פאדי זידן לא הגיע היום בכלל לאפולה, מאבד את כל הכדורים, ועכשיו הוא מאפשר לרוצ'ט לצאת ימינה לכוכב. כוכב עובר את יצרין, עדיין כוכב מכניס כדור טוב לאפיק, אפיק מנסה להכניס את קעדבי. פדידה, שקל, טעות של בנג'מן קוקו, כפר סבא מאבדת את זה בדקות האחרונות, אפיק כהן ימינה לרוצ'ט, רוצ'ט לא מגיע, זידן, מה יעשה פאדי זידן, אולי הפעם הוא יעשה משהו טוב, הוא הולך לאמצע, הנה הוא בועט ליד הקורה, חלש מאוד פאדי זידן, לא הגיע היום לפעולה. שקל, עכשיו זה ססונקר, מכניס כדור לפדידה, פדידה, פדידה מוסר שמאלה, יצרין יכול לבעוט, יצרין לוקח לימין, יצרין בועט מעל השער. חברים, תשמעו טוב, הפריצה הראשונה שהייתם עוברים אליי, הייתי אומר לכם מה קורה לפאדי זידן, הוא לא הגיע לאפולה, גדול עליו, הוא איבד את כל הכדורים בהתקפה, ושימו לב מתי החילוף, בדקה 44 או דקה וחצי למחצית, אלמוג אוחיון בפנים,
פאדי זיידן בחוץ. לא בסדר, לא בסדר. עוד דקה אחת אפשר היה להחליף את פאדי זיידן. הנה ההזדמנות, הנה ההזדמנות של עזרד. עזרד מכניס כדור ימינה. לא רואה את זה כעטבי. לא, אני אגיד לך למה אין היגיון, בוני. בוני, אני אגיד לך למה אין... בוני, בוני, אני רק רוצה להגיד את ההיגיון שבדבר. כאשר הזכיר אז אבי את רמי גרשון, רמי גרשון כשחקן הגנה אי אפשר היה לחכות דקה, הוא יכול היה לגרום להם לשער. כאן חלוץ, אפשר היה לחכות עוד דקה. זאת דעתי. שתי דקות אצלנו. שתי דקות לתוספת הזמן. בוני עם דור כוכב, הוא מכניס את קעטבי. האם אנחנו בדרך ל-3-0? עדיין קעטבי מסתובב לרגל שמאל, הנה הוא בועט לא מספיק טוב. קעטבי, קעטבי מצליח, קעטבי מעלה! בורת יצרי, יצרי עם הכדור, יצרין מעלה את הכדור לתוך הרחבה, נגיחה, כמעט שער! אלמוג אוחיון נכנס מצוין, מקדים את ג'יזי דורבור ונוגח ליד הקורה. עוד דקה לתוספת הזמן, דקה מאחורינו, היו שתי דקות תוספת זמן, הקבעה טובה מאוד של יצרין לאלמוג אוחיון שנכנס עם הראש. שימו לב איך הוא נכנס לפני דורבור, נוגח מילימטרים מהקורה, יכול היה להוריד את כפר סבא 2-1, וזה כבר סיפור אחר לגמרי. נכון, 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 הוא הגיע להזדמנות מה שפאדי זיידן לא הגיע ב-44. הנה עכשיו הניסיון של קעטבי, נוגח פעם אחת. בטח, מה זה, החמצה גדולה של פדידה בהתחלה. בוא נהיה עכשיו עם פורד, פורד בצד ימין, בהתקפה האחרונה של כפר סבא, מאבד. ברקמן, ברקמן ברגל שמאל מוסר את הכדור לעברו של יצרי. רגע אישי, רגע, עוד מעט נסיים את המחצית, תוכלו לסכם. עדיין פדידה, מנסה להכניס כדור, הרחקה של גמון, כדור חוץ, והנה שריקה של המחצית של השופט עידן קלייבה. 2-0 אפולה. אני בטוח שהשחקנים של נצרת אלית עכשיו ברמלה, באלה מוחלט, לא יודעים מה לעשות, בטח שלא כפר סבא. אני רואה חלק מהאוהדים של כפר סבא מעודדים את השחקנים שלהם. חברים, מחצית שלמה לפנינו, מטורפת. אתה מאמר על 2-2, זה יכול לא להספיק להם. די, רז, מה? אפשר לחשוב את השוער של כפר סבא, מה יש לך להיות באמת? ברור. מה? להגדיל? תגיד לי, תגיד לי, אני רוצה לשאול אותך, אם בעונה הבאה יהיה משחק ככה, אשדוד נגד רעננה, נס ציונה נגד כפר סבא, מה, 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 מה אתה אומר שצריך להגדיל? תגיד, אתה השתגעת? איפה, איפה קסם? עם 50 איש ביציע רז?
לא, רז, אתה לא רציני, תזרום עם בוני בקטע הזה. אנחנו צריכים לחזק את הליגה, שכל הטובים יהיו בתוך 12 קבוצות, לא יותר. לא יותר. זה בטוח עם יגאל אנטבי? זה בטוח עם יגאל אנטבי? לא משוכנע. טוב, יחכו לסוף העונה. רגע, רגע, שנייה, בוא נהיה עם ריינשטיין. התקפה אחת ותלכו למיכאל. הנה, עכשיו הכדור עולה. חוזר לפורט. עכשיו הוא ינסה להרים את הכדור ברגל שמאל. צריך למהר פורט. הוא משחק כאילו הוא מוביל. בוא נראה עכשיו את פורט מעלה את הכדור לתוך הרחבה. קוקו! הנה ההזדמנות! לא! גמון נעמד שם והכדור פוגע פצצה בגבו, גמון מציל שער בטוח. שקל לפדידה. ססון קר. שקל משתלט. מוסר את הכדור לאלמוג אוחיון. אלמוג לוקח על רגל שמאל. אלמוג בועט למשקוף! איזו הזדמנות להפועל כפר סבא. הכדור במשקוף. בואי נראה את בנג'מין קוקו. מוציא כדור רחב אלמוג. שוב הכדור פוגע בנועם גמון. נועם גמון פעמיים עומד מול השחקן ומוציא שער בטוח. קוקו! קוקו! קוקו כדור רוחב לא טוב! קוקי, קוקי, אם אתה שומע אותי, תשים את הדקה האחרונה את כל ההזדמנויות, תשים, קוקי, לפני שאתה עובר אליי. אם קוקי שמע אותי, שישים את ההחמצות של כפר סבא 100% שערים. מחלוף. פדידה. אולי יעשה משהו פדידה. הוא מתקדם. הוא מתקדם. הוא בועט לידיים. מה זה הביטה הזאת, פדידה? כן, אנחנו באפולה עם מספר הזדמנויות מדהימות להפועל כפר סבא בתוך דקה שלוש פעמים למשקוף של אלמוג, של אלמוג אוחיון, אחר כך עוד שתי הזדמנויות.
ללא ספק, נכנס טוב, בטח במחצית השנייה, בעיטה שלו מלמעלה מ-20 מטרים, נינצה במשקוף של הפולה של שקט נחמני, כפר סבא עד עכשיו, רק היא בשש הדקות הראשונות תוקפת. בואו נראה עכשיו את נחמני יוצא וקולט את הכדור, ועדיין הוא... בסדר, למרות שלא הגיע אליו כדור פעמיים, נועם גמון נאמנה שער ודאי, הנה ההזדמנות, הנה הטעות, הנה ההזדמנות! לא! בנג'מין קוקו! נו, פורט, הנה פורט, כדור לא מספיק גבוה. גם הכדורי רוחב, אתה יודע מה, אני מסתכל על הגוף של השחקנים של כפר סבא, אתם רוצים להגיד לי שאתם רוצים לעלות ליגה, הם באו כאילו לשכונה לשחק. תתאבדו, תשתגעו, אף כרטיס צהוב לא קיבלתם, מה זה, איזה קבוצה זאת? כוכב מכניס את גרופר, יצרין, עדיין גרופר, יצרין מחזיר לשוער. כדור רוחב, פדידה אחורה, שער עצמי! 2-1, שער עצמי בדקה 53! שער עצמי! ניסיון להחזיר לשוער, והכדור חודר לרשת. זהו ערן עזרד, המגן הימני, רוצה להחזיר את הכדור לשוער, ונוגח לרשת. 2-1 בדקה 53, שימו לב איזה אומלל. אוי, איזה טעות. הכדור עולה. יצרין, יצרין, נבדל. תקשיב, זה המגן של אפולה אירן עזרד, אני יודע שכל העיניים עליו במשחקים רגישים כאלה יגידו, ימציאו. חבר'ה, הוא ניסה להחזיר כדור לשוער, ושאף אחד בבית לא ינסה לחפש פה מחירת משחק, מה שאני מקבל פה מאות הודעות, תפסיקו עם השטויות האלה. אלמוג לוקח לאמצע. אלמוג מכניס כדור טוב לשקל. שקל מכניס! אוי, זו הייתה הזדמנות טובה! אלמוג אוחיון נכנס טוב למשחק. רגל שמאל טובה. ססונקר עם פדידה. מה יעשה עומר? הנה הוא מוסר לשקל. שקל בועט לידיים של השוער. הנה גרופר. פס!
הנה ההזדמנות. הנה ההזדמנות לפדידה, אם פדידה חוטף, כן, הוא מגיע קודם. פדידה בועט, מה זה הביטה הזאת? פס לידיים של השוער. מה רצית לומר? בוני, אני איתך. נכון, נכון, נכון. או גולדמן או רוצ'ט, אני לא זוכר בי. בינתיים הולכים להיות לנו כאן חברים שני חילופים. דוד. עידן דוד ייכנס באפולה, בטר הניקת שייכנס בכפר סבא. מיד נראה מי המחליפים. לדעתי אופיר חיים יוציא עכשיו קשר ויכניס חלוץ והוא ישחק 4-2-4 בלית ברירה. הנה הניקת שהראשון, אמרתי לכם, יוצא קשר. יוצא מספר 27. תומר ססונקר, נכנס חלוץ, עכשיו כפר סבא, 4-2-4, אין לה מה להפסיד. מוניקאצ'י בפנים. מספר 15. כן, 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 כן. הפועל אפולה לא קיימת מחצית שנייה, עכשיו חילוף בשורות עידן דוד ייכנס במקומו של קעתה בכובש השער השני, חלוץ במקום חלוץ. עידן דוד מספר 10 בפנים. אמרנו לכם, המשחק הזה רחוק מלהיות מסיומו, גם שהייתה התוצאה 0-2 לחובת כפר סבא. אנחנו בדקה ה-58, 2-1 אחרי שער עצמי, ממש אומלל, אני ממש לא מקנה בילד הזה, עזרד, איך הוא יחזיר את הכדור לשוער. הנה הכדור עכשיו קדימה, לעברו של גרופר, שחקן מהיר מאוד. הנה גרופר מנסה. הכדור אחורה לעברו של השוער איתמר ישראלי. אני מסתכל על המגרש, 4-2-4, אין מה להפסיד לאופיר חיים, עכשיו הוא... בוודאי, יש לו שני שחקני אמצע טובים, גם שקל, גם ריינשטיין, יכולים לעשות את העבודה. אלמוגו חיון נכנס מצוין, רגל שמאל, שחקן מוכשר מאוד. עכשיו הכדור אחורה לאיתמר ישראל, אם השאיר את הכדור למחלוף, עד. צעדון, צעדון מוסר לעידן דוד, צעדון נראה אותו בשנה הבאה אצל יוסי אבוקסיס, אני לא יודע כמה הוא ישחק אבל הוא יהיה שם בבני יהודה. הנה שוב צעדון מוסר לעידן דוד, מנסה ללכת קדימה, עידן דוד מספר 10, שמאלה, נכנס לתוך הרחבה, הנה ההזדמנות, יש לנו קרן לאפולה. צעדון המגן השמאלי, איזה ספרינט הוא נותן מעמדת המגן לעמדת הקיצוני השמאלי, מוציא קרן, קרן דקה 59 לטובת אפולה, רץ דור כוכב מצד ימין לצד שמאל להרים את הכדור קרן. נכון, נכון, חתמו, סגרו. מדהים, ואני לא פוסל שום דבר מאחר שאני זוכר את חזיזה לא במיטבו בבני יהודה. פנטסטי השנה בליגת העל. הנה כדור הקרן של דור כוכב. צד שמאל, רגל ימין. דקה 59. הנה הכדור עולה, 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 עולה. מתמרקע ראשון. גולדמן לא מגיע. עכשיו הרחקה של מחלוף. הכדור מגיע לאפיק כהן, מספר 14. ימינה. עידן דוד נכנס למשחק, רוצה לקחת עליו. יצרין חוטף. מגיע אל הכדור שקל. סיבה טובה. הנה הוא מקבל את הכדור בצד ימין. הנה הוא מעלה את הכדור לתוך הרחבה. רוצ'ט נוגח לידיים. רוצ'ט יכול היה, היה לו זמן, הוא לא ראה שיש לו מרחב, יכול היה לעצור על החוזה ולברות. בינתיים אבל אוחיון יוצא עם רגל שמאל שלו. בצד ימין ממתין. עדיין אוחיון מאבד את הכדור, מנסה להיכנס בין שניים והוא צור... לא, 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 הוא לא יכול היה, כי בנג'מין קוקון... רוצ'ט, רוצ'ט מעלה! צגן! מה יעשה דור כוכב? הוא בהזדמנות טובה. כוכב, כוכב לוקח לרגל ימין בועט! יואו, איזה עצירה! איזה עצירה של שער בטוח של איתמר ישראלי! הנה כוכב עם רגל ימין, עכשיו מצד ימין, דקה 61, אחרי בעיטה פנטסטית שלו שהשוער ישראלי יוצר. הנה כדור הקרן, הנה עולה הקרן!
יציאה לא מספיק טובה, דורבור, מחזיר לכוכב, עדיין לא, עדיין דורבור, לוקח לרגל שמאל, מעלה את הכדור לתוך הרחבה, עכשיו מרחיקה כפר סבא. ריינשטיין מוציא את הכדור לבנג'מין קוקו, קוקו עכשיו דוהר בצד שמאל, עדיין קוקו, הוא כבר רץ 50 מטר, עדיין קוקו, עדיין קוקו, עדיין קוקו, לא! הביתה מגיעה, והצירה הגדולה של צ'קט נחמני שיצא ונפגע. מה שקרה אצלנו עכשיו, בנג'מין קוקו, כדור, לוקח כדור, בוני רץ, 60... טיקי! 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 אנחנו אחרי הטיפול... כפר סבא ביתרון משמעותי על הדשא, היא לא מגיעה עד בינתיים למצב של 2-2, אבל ראיתם פריצה של שחקן של 50 מטר לבד, בסופו של דבר הוא לא סיים, אבל יש לו עכשיו הרבה אופציות למסור בהתקפה. שקד נחמני ביציאה אמיצה קודם לכן, עכשיו הוא בועט את הכדור לחוץ, שקד נחמני חייב להיות מרוכז, אחרת הוא יחטוף שער באשמתו. פטר אוניקאצ'י. זה נראה ככה, הנה ריינשטיין, רק ריינשטיין ושקל באמצע המגרש, ארבעה למעלה, הנה הכדור עולה, דורבור נוגח לכיוונו של הקפטן גולדמן, מריץ קדימה את גרופר, אבל גרופר לא מגיע, מחלוף מחזיר אחורה לאיתמר ישראלי בעצירת ענק לפני שתי דקות מביתה פנטסטית של דור כוכב. בואו נראה את ברקמן, מוציא קדימה, שקל, שקל, עדיין שקל, הנה מקבל את הכדור ימינה פורט, פורט לא מדייק אבל הכדור מגיע לאלמוג אוחיון, אלמוג מסתובב פעם אחת, מוכשל, ליבה אומר תמשיכו, ראיתי, שקל מוסר לאוחיון, אוחיון מתקרב, אוחיון מכניס את הכדור לבנג'מין קוקו, בנג'מין כדור רוחב, הכדור שוב פוגע בגמון, חברים, גמון הזה עומד היום ברחבה, הנה הניסיון, חטיפת כדור של אפי כהן, ארבעה מול ארבעה, גרופר הרבה יותר מהיר, אבל בסופו של דבר הבלם ברקמן לוקח את הכדור, מוסר את הכדור עכשיו במחלוף. מחלוף לשקל. שוב מחלוף. אנחנו בתוך הדקה ה-64 למשחק. להפועל כפר... שינוי ענק. כפר סבא הגיע רק בחצי השני, חבל שהיא התעוררה ב-0-2. בינתיים זה אוניקאצ'י. שקל מקבל את הכדור. הקהל של כפר סבא מלווה. בטח, בטח, שבהמון זמן יהיו לנו גולים בכל המגרשים. למרות שבמצב הזה אף אחת משלוש הראשונות לא מובילה, וזה מדהים, פשוט מדהים. בואו נראה עכשיו את שקל, מוסר את אוניקאצ'י, חוזר הכדור לריינשטיין, יצרין גם מצטרף, אבל כדור טוב לקוקו, קוקים מוריד בחזה לאוניקאצ'י, הנה מוסר את הכדור לפדידה, פדידה, פדידה מאבד, פדידה מאבד, רוצה כדור חופשי, פדידה, הפועל כפר סבא זקוקה לפס המסיים שלו, ועכשיו הוא יוצא אל הכדור רוטשט, לא ראינו את רוטשט הרבה במשחק עכשיו. הוא לוקח את הכדור, עליו פורט, מסתובב פעם אחת, עדיין נוסר עם מעקב עכשיו לעידן דוד, מספר 10. עידן דוד מחזיר את הכדור לרוטשט, אין מספיק שחקני התקפה לאפולה, צעדון לרוטשט. מה יעשה רוטשט? מוסר את הכדור לגולדמן, גולדמן לצעדון, יוצאת יפה בינתיים, חוזר אחורה, כדור חוץ לזכותה של אפולה. הלאה, צעדון, שחק מהר, שחק מהר. בנג'מין קוקו, הנה אוניקאצ'י, הנה אוניקאצ'י, לא משתלט, עדיין אוניקאצ'י, מולו עזרד, לוקח לרגל ימין מאבד, חוטף אוניקאצ'י, פדידה, פדידה רגל שמאל, מוסר את הכדור ליצרין, נבדל. Go! Oh, oh.
פדידה. רוני קאצ'י לא נכנס לנבדל, מחכה בצד שמאל, מקבל. שוב פטר רוני קאצ'י מוסר את הכדור לבנג'מין קוקו, משאיר חזרה לרוני קאצ'י. מקבל את הכדור 25 מטרים מן השאר, שקל, פורט, פורט מעלה את הכדור לתוך הרחבה, לא מספיק טוב, דורבור נוגח. שקל. בורט. בורט בצד ימין. בורט! שקל. פדידה שמאלה לאוני קאצ'י. זה נראה טוב. מה יעשה אוני קאצ'י? עליו עזרד. אוני קאצ'י לוקח אחורה. פדידה. פדידה מסתובב. פדידה בועט. לאן? דוד, יכול להריץ את קופר. אנחנו בדקה 71 עם שליטה מוחלטת של הפועל כפר סבא, אין בכלל התקפות לאפולה, חילוף באפולה נכנס אלמוג שנקור, שחקן תוצרת בית מהעדה האתיופית,
ונכנס במקום נטלל גולדמן הקפטן. הנה הכדור שלו קדימה, לוקח בקלות את הכדור, הנה זהו שנקור, השחקן של אפולה, חטיפת כדור שמה, הנה השנקור, הנה נגיעה הראשונה שלו בכדור, מכניס, כן, מכניס את הכדור ל... הם בלחץ. איזה שאלה? איזה שאלה? איזה טקו? היא חייבת 2-2 מיידית. הניסיון של שנקור קדימה לא טוב. יוצא לכדור איתמר ישראלי. איתמר ישראלי לברו של בנג'מין קוקו. גמון, השחקן הטוב ביותר במגרש לטובת אפולה כמובן. שחקן הגנה שבגופו מנה שלושה שערים. הנה הכדור שמאלה עכשיו לברו של אוניקאצ'י. מה יעשה אוניקאצ'י? מכניס את הכדור לקוקו. יש לנו נבדל, אבל הכדור, אבל שחקני אפולה ממשיכים, וזה כדור לזכותה של כפר סבא שתצטרך להחזיר. אפולה בדקות האחרונות קצת שוכבת על הדשא, ואוהדי כפר סבא לא אוהבים את זה. שמונה עשרה דקות ותוספת זמן. 2-1 עדיין לאפולה. כפר סבא חייבת להתעורר. קוקו. הנה קוקו! הנה ההזדמנות! אוניקאצ'י! 2-2! 2-2! 2-2 בדקה 73! בנג'מין קוקו! כדור רוחב לאוניקאצ'י! 2-2 בדקה 74! 2-2! חבר'ה, בין המחצית הראשונה של אפולה למחצית השנייה זה משהו כמו ים ויבשה, אין הבדל אחר. זה, הם פשוט לא עלו למחצית השנייה וזה היה נראה שכל רגע הולך להיות כאן שער. עכשיו איזה שער קל, כדור חוץ משאיר את קוקו לבד מול השוער והוא מפרגן לחבר שלו ניקאצ'י. 2-2, יש לנו רבע שעה, כן. רגע, בוא נראה את ההזדמנות. בנו נכנס, עכשיו הוא נכנס, מנסה ליבות לא טוב. האם יש קרן? לא. לוקח את הכדור פורט. כן, רז.
הנה אוניקאצ'י, הנה אוניקאצ'י חודר לתור הרחבה, אוניקאצ'י בועט לא מספיק טוב, הכדור חוזר אליו, האם אנחנו קרובים ל-3-2, עדיין אוניקאצ'י מוסר את הכדור לפדידה, פדידה לשקל, אחורה לריינשטיין, ימינה מקבל על מוגו חיון, אולי אנחנו בדרך למהפך. הנה הכדור, עולה גבוה, נגיחה של קוקו, קצת גבוה בשבילו. אין הגנה לאפולה, מה? ראית לבד, אם... רוטשט. אוניקאצ'י. הנה, בנג'מין קוקו, עדיין הכדור אצלו, מקבל מאוניקאצ'י. שני השחקנים האלה, החברים, עכשיו עושים שמות בהתקפה. אוניקאצ'י, עכשיו קוקו מאבד, מוסר את הכדור קדימה. חוזר לקוקו הכדור, בא לקבל פדידה. הוא מול השאר, הוא יכול לבעוט. הוא מוסר ימינה לאוחיון. האם אוחיון עושה את המהפך? לא! בועט לרגליים של צעדון. עדיין שקל. שקל אומר לו, היית צריך למסור לי תוך כדי ריצה. הנה מקבל אלמוג, פותח לו בצד ימין, המגן הימני פורט, אבל עדיין אלמוג, מוסר את הכדור לשקל, 25 מטרים מן השאר, מכניס כדור לעברו של פדידה, דורבור שם רגל, עידן דוד יוצא עכשיו למתפרצת נדירה מאוד לשורות אפולה, אין כלום, אין פאול, כדור חוץ. ה-2, כן, חילוף, אנחנו רואים את דן עזריה, מיד אנחנו נראה מי יוחלף, בכל מקרה שחקן של כפר סבא על הקרקע, מבקש... Come on.
איינשטיין. קוקו נבדל. כן, אנחנו פחות מבדיוק 8 דקות לתוספת הזמן. חילוף בשורות כפר סבא, יוצא מגן, נכנס שחקן אמצע. כפר סבא הולכת לשחק רק עם 3 שחקני הגנה. אם אני מסתכל על השחקנים איך הם מוצבים, זה 3-3-4, 3 שחקני הגנה, 3 קשרים ו4 חלוצים. אופיר חיים מתאבד על המשחק הזה ובצדק. כן, כן, לא מצליח. אף אחת לא מובילה, ואגב, אמרת לשיע על השער שוויון של כפר סבא, הוא לא בדקה 80, הוא בדקה 74, הם ישבו ל-2-2. נשארו להם 16 דקות ועוד תוספת זמן, לדעתי 20 דקות היה להם זמן, ועוד יש להם להפוך את התוצאה ולעלות. בדיוק, בדיוק, ועוד יהיו לנו שערים בשני המגרשים, או ברמלה או בכפר סבא. בואו נהיה עכשיו עם עזריה. עזריה מוסר את הכדור לאלמוג. אלמוג מפיץ את הכדור. אבל עליו אלמוג שנקור חוטף את הכדור. עזריה מוסר את הכדור לאלמוג. הנה אלמוג אוכל בתוך הרחבה. לוקח לרגל שמאל, לוקח לרגל שמאל. הכדור חוזר אליו. הנה הכדור אצל דן עזריה. דן עזריה מוריד את הכדור לשקל. שקל צריך להגביה. לא זה מה שהוא עושה. הוא מוסר לאלמוג אוכיון, מקבל חזרה. הנה שקל מעלה. מעלה, ניסיון של פדידה, לא טוב. הרחקה של בנון. נכון. הנה הכדור עכשיו אצל ריינשטיין, משאיר את הכדור לאיצרין, עוד לא, מסתובב, מוסר את הכדור לפדידה, פדידה עם מדמה מהפו, עם צמר גפן בתוך האף, מוסר את הכדור שמאלה לאיצרין, האם יש לנו נבדל? בכל מקרה, הכדור חזק מדי, כדור חוץ. הנה הכדור עכשיו קדימה. חטיפה, שקל חוטף. שקל מוסר לפדידה. פדידה רואה בצד ימין את אוחיון, אבל הוא ממשיך, מסתובב. מוסר את הכדור לדן עזריה. רגל שמאל בועט, לא מספיק טוב. אנחנו באפולה עם גרופר. גרופר מוציא קדימה את אפולה, אבל כבר חוטפים לו את הכדור, מתנפלים עליו הירוקים. קווין ריינשטיין עובר את קו מחצית המגרש, מחפש שחקן חופשי, מוצא בצד ימין את דן עזריה. שקל בא לקבל. הנה שוב עזריה. מה יעשה עזריה? מתופקד בצד ימין עכשיו. בא לקבל פדידה, 30 מטרים מן השאר. מוסר את הכדור שמאלה לעברו של יצרי. אסור לאבד כדור עכשיו. הנה הכדור שלו מוקפץ, הכדור בחווה, פדידה, פדידה לא! רגל של אפולה שם מוציאה את ההתקפה המסוכנת הזאת. מחלוף, עדיין ההתקפה. הנה מחלוף, הנה אוניקאצ'י. פדידה, הנה פדידה מעלה, גבוה, ברקמן, כל כך לא מדויק.
שלוש דקות לתוספת הזמן. הספסל של כפר סבא אומר לו, אופיר חיים, 1-0 לנצרת אלית. מה הוא יכול לעשות, אופיר? הוא לא יכול להיכנס ולתת גול. בינתיים עידן דוד נשלח קדימה. עזריה שם רגל. קדימה לעברו של אלמוג אוחיון, חוץ לזכותה של הפולה. פחות משלוש דקות לתוספת הזמן. איזה לחץ, כפר סבא. ברקמן. אוהדי הפולה צועקים, נצרת, נצרת. קדימה ליצרי. שתי דקות וחצי לתוספת הזמן של עידן לייבה. יצרי משאיר את הכדור לשקל. שקל, בא לקבל אלמוג אוחיון את הכדור. מקבל. מסתובב, רואה בצד ימין את, את עזריה. הנה עזריה צריך להוציא כדור רוחב טוב. זה מה שהוא עושה, לא! שם רגל שם הילד צ'נקו. אפי כהן עכשיו. היא לא רוצה לתקוף בכלל. עכשיו היא תצא אולי קדימה עם גרופר. קווין לאט. הנה נחטף הכדור. מחלוף מוסר לעזריה, ועזריה לאלמוג אוחיון. אוחיון מוסר את הכדור לשקל. מה יעשה שקל? שקל. שקל, שמאלה מחכה לכדור אוניקאצ'י. מקבל אוניקאצ'י, עליו בנון, שוב שקל. הנה בנג'מין קוקו, מסתובב. מנסה להיכנס לרחבה, זה מה שהוא עושה, מאבד. הכדור מגיע לעברו של מחלוף. דקה וחצי לתוספת. שקל מקבל. הנה ההזדמנות. בנג'מין קוקו נפצע, חייבים לעצור את המשחק. הוא קיבל חבטה חזקה מאוד בראש. תעצור את המשחק, לייבה. מהר, מהר לטפל בבנג'מין קוקו, מהר. מהר, בנג'מין קוקו. מהר כבר. כן, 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 ראינו את המכה. אני מקווה שעידן לייבה ראה שזה פציעה קשה. בואו, בוני, בגלל שהתמונות הן לא בדיוק טובות לנו למראה, אז תעבור למיכאל ותחזרו אליי. אבל זה לא פייר, זה לא פייר שהוסיפו חמש דקות, כי חמש דקות הוא הוסיף. בוני, אתם באפולה? אני לא רואה, אני רואה טיפול. זה קוקו, זה בנג'מין קוקו. בוא אליי, קוקי. כן, בנג'מין קוקו לא יכול לעמוד על רגב, התמוטט מחוץ למגרש, מקבל טיפול. השעון כבר רץ חמש דקות תוספת זמן, אבל חברים, דקה וארבעים שניות עכשיו אנחנו בתור התוספת. זאת אומרת שאנחנו נתחיל לספור את החמש דקות מרגע יחדשו את המשחק, ואני רואה עכשיו את בנג'מין קוקו עם הרופאה, אולי
גברת הספורטיבית של כפר סבא, אני לא יודע בדיוק מה מעמדה, אבל הוא קיבל חוותה אדירה בראשו, בצברו, התמוטט, התעלף, אני ראיתי את העניין הזה מלמעלה, מאוד מאוד נבעלתי, גם ראיתי את השחקנים שמסביבו, אבל עכשיו אני רואה אותו עומד על הרגליים. בינתיים כפר סבא בעשרה שחקנים, שקל עם הכדור, אומר השופט לייבה להמשיך. הכדור מגיע לאיתמר ישראלי. הוא התאושש, הוא התאושש, אבל אני לא יודע אם הוא יכול לשחק. בכל מקרה כפר סבא בעשרה שחקנים, הנה יצרין מגיע בצד שמאל. מה יעשה יצרין? כדור חוץ ליד דגל הקרן לזכותה של כפר סבא. כפר סבא צריכה לתת את השאר שיעלה אותה ליגה בינתיים עם עשרה שחקנים. שקל, שום דבר לא ברור אז. בוא נראה אם הכדור ההגבה יוצא קדימה! וכמעט שער נוסף, אבל לא שם שם את הראש. הבלם דורבור, קרן לזכותה של כפר סבא. כולם עולים למעלה. שקל ייקח את הכדור קרן. הנה בנג'מין קוקו, תוכלו לקבל אותו. שקל מעלה. הנה הנגיחה, לא מגיע. עכשיו הרחקה של הפולה. ריינשטיין נוגח לעברו של עזריה. עזריה מוריד לאלמוג. אלמוג החיון נכנס לתוך הרחבה. מה יעשה אלמוג? לוקח לרגל שמאל. אלמוג! לא! הנה ההתאמנות, לא! נבדל, נבדל. אין שער, אין שער, אין שער. אין שער. רמי בן יצחק, הכוון, הרים דגל עוד לפני הביתה. שימו לב לאוניקאצ'י, תנו לי רגע בוני, שימו לב לאוניקאצ'י שהורים הריד את החולצה כי הוא היה בטירוף שהוא העלה את הקבוצה ליגה, הוא מקבל צהוב על הורדת חולצה ללא שער, זה עוד לא ראיתי. בכל מקרה, לפי התוסף... אין נבדל! אין נבדל! ההזדמנות של הפולה! ההזדמנות של הפולה! בנון לא מגיע! אפי כהן! ימינה! רוצ'ט! עזריה! אלמוג אוחיון, עדיין אלמוג אוחיון, צריך למסור, עדיין הוא הולך עם הכדור, מכניס כדור לתוך הרחבה, נגיחה של דורבור. אנחנו באפולה, התקפה של אפולה. שנקור עם הכדור, מוסר את הכדור לגרופר, מאבד לריינשטיין. אנחנו הרבה מעבר לחמש דקות תוספת, אמרתי לכם שזה יישאר בגלל שהשחקן נפצע, הוא חזר למגרש בנג'מין קוקו, כדור חוץ לאפולה. נצרת אליט קרבה לליגת העל, הפועל כפר סבא לא עומדת בלחץ. 2-2, אנחנו עמוק בתוך תוספת הזמן. שקל ימינה לעזריה, חזק מדי, מצליח לעצור. אלמוג אוחיון, הנה אלמוג אוחיון עם אולי אחת ההתקפות האחרונות. הנה עזריה בתוך הרחבה, עזריה מסתובב, כדור רוחב, 3-2! 3-2! פדידה מעלה את כפר סבא ליגה! פדידה בדקה 97 מעלה את כפר סבא ליגה! לא יאומן כי יסופר מה שקורה כאן באפולה! עומר פדידה בדקה 97, 3-2 לכפר סבא! יואו, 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 לא יאומן!
לא יאמן, בדקה 97 פדידה עושה 3-2. האם יש לנו שריקת סיום? שריקת סיום! הפועל כפר סבא בליגת העל בזכות שער של פדידה בדקה 97 כאן באפולה, היא הופכת את התוצאה מ-0-2 ל-3-2. התמונות פה הן מדהימות. שחקני כפר סבא, אני רואה אותם בעצמם לא מאמינים. תן לנו את עומרי שקל, תן לנו את עזריה, הם לא מאמינים למראה עיניהם. עומר פדידה, עומר פדידה. מי בישל? בישל דן עזריה. פדידה בדקה 97 שם את הרגל, ומשהו החמיץ בדקה השמינית, הוא כבש את השער החשוב בקריירה שלו. 7 דקות בתוך תוספת הזמן, 3-2 לכפר סבא, הפועל כפר סבא חוזרת לליגת העל. לא יאומן, אני לא זוכר מחזור סיום כזה שנים באף ליגה. רגע, עצור, אני קורא לאנשי נצרת עילית, מי שלא על הליגה זה אתם, לא בגלל אפולה, בושה וחרפה של פלייאוף עליון לנצרת עילית שיבואו בטענות לעצמם, אני לא רוצה שיגידו חצי מילה על אפולה, חצי מילה שלא יגידו על אפולה, בדיוק. מי שעולה בדקה 97 למשחק
האנשים הנכבדים מנצרת אלית, זה אנשים שעשו פה עבודת התאבדות עד הדקה 97, ואף אחד לא נתן להם כלום. כי אם היו רוצים לתת להם, כפר סבא הייתה נותנת פה 3-0. והמשחק פה הסתיים 3-2 בדקה 97. אז מקומם אותי מה שאומרים נצרת אלית, שלא ניצחה 8 משחקים. בושה מה שהם מדברים. כפר סבא עלתה בצדק, היא נתנה גול בדקה 97 ועלתה. חברים, אני רוצה לשאול שאלה. שאלה. אתם יכולים לשחרר אותי שאני אלך להביא לכם את התמונות מלמטה? תודה.
אנשים לתא הקשר. אתה תבוא לתא המטר, תפוקר, ועושה לתא הקשר. אני מתחיל.